מה קורה? נגמר האוכל? הגעתי מאוחר מדי. טעים. אפשר את הרוטב של העוף? אתה לוקח את זה? לא, את חבד, תן לי רק... צים. תודה. תודה.
עלינו. העגלה שלך? העגלה שלך? טוב, אני אקח את העגלה. פרגית. זה נראה לי פרגית, לא? זה לא חזרו, זה פרגית. זה נראה פה פרגית. סטייק פרגית, זה נראה. אורז עם נקי או קוסקוס גם? חמוץ מתוק. עוף. עוף חמוץ מתוק? כן. מוקפץ. טעים. טעים. שלא לוקח את סק שלו.
בוכרי, לא? Gather and prove.
אצלי? זה הכל מחור, מה מחור? זה הכל מחור, מה מחור? שימו לי את זה כבר. שימו לי את זה. אוקיי. Asado. Thank you.
יורצ'וק, תקחי שניים. היי. כבד קצוץ אפשר? אני לא יודעת, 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 אני לא יודעת,
חודש. חודש. ורי. התקשרה אליי לפני חודש. לפני שנסעתי לחו"ל. תצבי בקלפי שלי. Thank you.
עוד שרי חסר לו? מה עוד? מה עוד? חבר'ה, יש כאן ראש של דג. היי, נשאר כבר קצוץ? נשאר לבדה. אוקיי. נשאר כבר קצוץ? תודה. אתה יכול לדעת לך?
המתחמים באזור, לא, רק צילמתי את המחירות. תבין שלא ינזל. מה? אני צריך שקית ניילון גדולה. שתי שקיות ניילון גדולות. אני ארוז לי, רק... תודה. התחינה שלך פתוחה, ננזל לך. אני יודע, אני רואה את זה. תחליף, יש שם מכסים, חלק מהמכסים לא תקינים, יש שם, כמה? תודה. קציצות, קציצות וארוך. 109 לקילו, כבד קצוץ 89 לקילו, סטייק פרגית 159 לקילו, אסדו 169 לקילו, חמין 75 שקל לקילו, גולש 159 שקל לקילו, העוף מוקפץ 120 לקילו, קציצות עוף 109 לקילו. Thank you.
טוב. אני חושב. Cool.